מזמור סמכתת למנצח על שושנים לדוד. הושיעני אלוהים, כי באו מים עד נפש. טבעתי בבן מצולע, ואין מועמד. באתי ומעמקי מים, ושיבולת שטפתני. יגעתי וקוראי, ניחר גרוני, כלו עיניי מייחל לאלוהי. רבו מסערות ראשי, שונאי חינם, עצמו מצמיתי, אויבי שקר, אשר לא גזלתי, אז אשיב. אלוהים, אתה ידעת לאיוולתי, ואשמותי ממך לא נכחדו. אל יבושו בי קוויך, אדוני אלוהים צבאות, אל יקלמו בי מבקשך, אלוהי ישראל. כי עליך נשאתי חרפה, כיסתה כלימה פני, מוזר הייתי לאחי, ונוכרי לבני אמי. כי קנאת ביתך אכלתני, וחרפות חורפיך נאפלו עלי. ואבכה וצום נפשי, ותהי לחרפות לי, ואתנה לבושי שק, ואהי להם למשל. יסיחו בי יושבי שער, ונגינות שותי שחר. ואני תפילתי לך, אדוני, עת רצון, אלוהים ברוב חסדך, ענני באמת ישעך. הצילני מיתית ואל אטבעה, אנצלה משונאי וממעמקי מים. אל תשטפני שיבולת מים, ואל תבלעני מצולה, ואל תאתר עלי באר פיה. ענני, אדוני, כי טוב חסדך, כרוב רחמך פנה אלי, ואל תסתר פניך מעבדך, כי צר לי, מהר ענני. קרבה אל נפשי גאלה, למען אויבי פדני. אתה ידעת חרפתי, ובושתי וכלימתי, נגדך כל צורריי. חרפה שברה ליבי, ואנושה, ואקבל לנוד ואין, ולמנחמים ולא מצאתי. ויתנו בברותי ראש, ולצמאי ישקוני חומץ. יהי שולחנם לפניהם לפח, ולשלומים למוקש. תחשכנה עיניהם מראות, ומותניהם תמיד המעד. שפוך עליהם זעמך, וחרון אפך יסיגם. תהי תירתם נשמה, באהוליהם אל יהי יושב. כי אתה אשר הכית רדפו, ואל מכאוב חלליך יספרו. תנה עוון על עוונם, ואל יבואו בצדקתך. ימחו מספר חיים, ועם צדיקים אל יכתבו. ואני עני וכואב, ישועתך אלוהים תשגבני. אהללה שם אלוהים בשיר, ואגדלנו ותודה. ותיטב לאדוני מישור, פר מקרין מפריס. ראו ענבים ישמחו, דורשי אלוהים וחי לבבכם. כי שומע אל אביונים אדוני, ואת אסיריו לא בזה. יהללוהו שמים וארץ, ימים וכל רומס בם. כי אלוהים יושיע ציון, ויבנה ערי יהודה, וישבו שם וירשוה, וזרע עבדיו ינחלוה, ואוהבי שמו ישכנו בה.